חייבת להיות אחריות. הוא אפילו בנבדל. והכדור מתגלגל סבירו, פתח תקווה עם 1-0 על מכבי חיפה, ושער בכורה לדומיניק וואסי, השחקן שהגיע אליה מקמרון. 1-0 להפועל פתח תקווה, ומה שכל הצירופים האחרים לא הועילו, מבצע יחיד של וואסי שקיבל את הכדור והשאיר את ההגנה של חיפה מאחוריו, מוביל לשער. קודם כל יש לנו פה כדור עומק יוצא מן הכלל של גיא צרפתי, רואים עוד פעם פיצוי לא טוב של טוואטרה, הסגירה לחתונית רעה מאוד, גם בקבלת הכדור הוא כבר יכל גם להדביק אותו, תגובה מאוד מאוד מאוחרת, מאוד מאוד איטית. חבל מאוד, חבל מאוד עבור מכבי חיפה, שזו הייתה מחצית ראשונה טובה מאוד שלה, היא מחמיצה בצד השני ומקבלת מהצרפת. חג גדולה של דומיניק וואסי, לא מצליחה גם באצטדיון המושבה, בכל 16 משחקי החוץ של העונה מחוץ לקריית אליעזר, בכל המסגרות.